הבוקר התבשרנו בצער רב על לכתו של איתן ורטהיימר. איתן היה ידיד אמת של בית חולים רמב"ם, מאבות היוזמה שמתממשת לנוכח עינינו של חזון האדם לפיתוח מרכז הרפואי רמב"ם. חזונו ותרומתו האדירה לבית החולים לא נשארו בגדר חלומות לעתיד. אנו רואים את הבנייה והמימוש של החזון בכל פינה בקמפוס שלנו. איתן היה חבר ושותף לדרך, ולכתו משאיר בליבנו בור עמוק. משפחת רמב"ם מרכינה ראש עם לכתו של איתן ומשתתפת בצערה של המשפחה היקרה.